פרק ב' ברות, ולנעמי מודה לאישה, דווקא לאישה, כי כאן מדברים על הנושא של דיבור. היא רוצה, נעמי, לתקן את נשמת בנה מחלון, אף על פי שזה לא ממש ייבום, כי ייבום שאמיתי זה אח שנפטר, והאח השני מייבם אותו, לתקן את הנשמה. אבל אנחנו רואים שגם יהודה, כשהוא לקח את תמר, ובזה תיקן את נשמת בניו שמתו, שהיו נשואים לתמר. אנחנו רואים שיש עניין שהקרובים, כשנושאים את האלמנה של הנפטר, יכולים לתקן את הנשמה. אף על פי שפה, הרי לא הייתה יהודייה קודם, התגיירה לאחר מכן, וזה לא כלום. אבל פה אנחנו רואים דבר חידוש. כיוון שכנראה הייתה כוונתם לשם שמיים, או שלפחות רות הייתה אישה גדולה, אז הנשמה של מחלון הייתה קשורה בנשמת רות. אנחנו יודעים מדוע זה ייבום, מה זה בכלל ייבום, התיקון של ייבום. נישואים אינם רק קשר ביולוגי, קשר גשמי בין איש ואישה. נישואים זה התקשרות בין שתי רוחות, שני נשמות שמתרדות ביחד. ולכן רק גט יכול להפריד או חליצה כשיש יוצאת ייבום. אבל פה זה משהו אחר. זה רק תיקון לנשמה, וזה דבר מעניין מאוד, שיש גם מושג כזה של תיקון לנשמה. אני זוכר שקראתי פעם בספר של רבי יהודה הפתיה המקובל, שעסק בתיקון נשמות, הוא הביא שם שקרובים שנפטרו רצו שיקרא על שמם, את שמות בניו, ולא הסכים, כי רואים משם שיש תיקון גם לא בדיוק בקצת ייבום, ולא לקח את נשותיהם. אלא עצם הדבר שקרוב מטפל בעניין הזה, אז יש לזה תיקון לנשמה. גם פה, אז זה סוג של תיקון שאנחנו צריכים להבין אותו, אני לא יודע מה זה, אבל ככה אנחנו רואים פה שיש תיקון על ידי קרובים, נשמה של אדם שנפטר ללא בנים, וחסרון צריך תיקון לנשמה הזאת. אז העניין של קרוב שמייבם את האישה, או אפילו רק קורא את השמות של הבנים שלו על שמם, גם זה יש לזה משמעות. לכן מודגש כאן מודה לאישה, לבעלה, אבל כשהיה גם קרוב שלו. איש גיבור חי, משפחת אלמלך שמו בועז, גיבור חי, מה זה גיבור חי? הכוונה אדם שאנחנו, יש גם ביטוי אשת חי, זה לא מדברים על גיבורה פיזית, אלא מדברים על שלמות נפשית. כי אנחנו רואים גם כן מזמור מיוחד בפרק ל"ד של משנה על אשת החיל. אז ותאמר רות המואביה אל נעמי, כיוון שהייתה זרה, אז הבושה היא פחות בושה ללכת אל הקט. נעמי הייתה עשירה בעבר ומכובדת, והיא עכשיו תלך אל הקט כאחד העניות. בושה. אז לכן רות המואביה היא מרגישה את עצמה שהיא יותר שייכת לעניין הזה. היא אומרת לנעמי, אלחנה, תני לי רשות, אלחנה, הייתי ראשון בבקשה, אלחנה השדה, והלקתה בשיבולים אחר אשר מצא חן בעיניו, מי שירשה לי ללקט, כי היא לא ידעה שכל אחד חייב לתת את הלקט שיקחה בפאה, לכן היא אמרה, אשר מצא חן בעיניו, מי שירשה לי. היא לא הייתה בטוחה שכל יהודי ויהודי ירשה לה ללקט בשדה את המתנות עניים, אבל פשטות הוא שכל יהודי בזמנם קיים את המצווה הזאת. אז לכן אני חושב שבגלל שהיא מואביה, היא לא יודעת את העניין הזה, ולכן גם כתוב שאחד מהדברים שצריכים להסביר לאדם שמתגייר, את דיני שלקט בשכחה, שידע שאצל היהודי קרה זה מקובל וצריך ולא יפגע באלה שיבואו ללקט עניים. ולכן הוא שמו בועז, השם שלו בועז, אנחנו זוכרים שהשם שלו האמיתי זה לא בועז, אלא יבצן, הוא היה שופט ישראל, אבל שמו בועז, יש עוד שם של האדם, השם מעשיו נקרא אדם, יש לאדם שם שניתן לו בית ילדתו, יש לו שם על מעשיו. בועז היה אדם שהיה בו תעוזה רוחנית, לכן גם קוראים לו בועז. ותאמר לה, לכי איתי. אומרת לה, לכי איתי.
היא מסכימה, אומרת נעמי. היא אומרת, אני מסכימה לא בגלל שאת קלעתי, אלא ביתי. אני אוהבת אותך כבת, וגם אם היית ביתי, הייתי אומרת לך לעשות כך. לכן היא אמרה לה, הוסיף את המילה, לכי ביתי. ותלך ותבוא. מה זה ותלך ותבוא? ותלכד בשדה. אומר רש"י, שבמדרש רות כתוב, עד שלא הלכה היא כבר חזרה, מה אומר ותבוא? אלא הייתה מסמנת הדרכים קודם שנכנסה לשדה והלכה באה וחזרה להם כדי לעשות סימנים וציונים שלא תטעה בשבילים ותדע לשוב. פה אנחנו רואים שהיא אישה מאוד פרקטית. ללכת ולסדר את עצמה כדי לא לטעות. ותלך ותבוא, היא הלכה באה כדי לדעת את זה בנכון, ותלכד בשדה אחרי הקוצרים. בעיקר מקרה חלקת השדה לבועז של משפחת אלימלך. בעיקר מקרה, כמו שרגילים לומר, בעיקר מקרה, מקרה זה רק מהשם. ברסלב היו רואים להדגיש את המילה מקרה, שטעות לחשוב שזה דבר שקורה במקרה, אלא רק מהשם. ולכן הפסוק מדגיש כאן שהיא לא ידעה, אבל משמיים מסובבים שהיא תגיע בדיוק לשדה של בועז, שבסופו של דבר יישא אותה לאישה וממנה יצא מלכות בית דוד. בעיקר מקרה חלקת השדה לבועז זה שם משפחת אלימלך, רוב המשפחה, וזה יהיה אחר כך בסופו של דבר ייבום. והנה, ידוע בתנ״ך, כל פעם, פרק ב' פסוק ד' עכשיו. והנה בתנ״ך זה תמיד דבר לא מצופה, הפתעה. והנה, בועז בא מבית לחם, משמיים סובבו שבועז בא מבית לחם באותו יום, הוא לא היה בשדה, בשדה היו הפועלים עובדים. והנה, פתאום הגיע בועז. הנה בועז בא מבית לחם, מהעיר, בית לחם זה העיר, הוא בא לשדה. ויאמר לקוצרים, השם עמכם, ואמרו לו לברך השם. מה היה? בועז בא לתקן תקנה, ומיד הוא הלך לבצע אותה. הוא עשה תקנה שהזכירו שם שמיים. השם עמכם, זה גם אחד הסיבה שאנחנו אומרים שלום. שלום זה שמו של הקדוש ברוך הוא. לכן אנחנו מזכירים שם שמיים, תמיד כשפוגשים אחד את השני. זה עבר אולי לצרפתים, הצרפתים מברכים אחד את השני גם כן בשמו של הקדוש ברוך הוא. השם עמכם, ויאמרו לו יברך השם. פה לימדו אחד לדבר, להזכיר שם שמיים בעולם. אמר השם עמכם, ויאמרו לו יברך השם, ויאמרו לו. וחזרנו מדברים על זה, שלא, שבסוף ברכות, אל תבוס כי זקני ימיך, שתקנו לשאול בשמו של הקדוש ברוך הוא. בספרדית, עליות. זה אני שאמרתי, שגם צרפת, כנראה למדו מכאן, הצרפתים למדו מכאן. אני אזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא כשנפגשים. גם הרוסים למדו להגיד תודה רבה. תודה זה גם כן שמו של הקדוש ברוך הוא מעורב ברוסית. ספסיבה, אז יש שם, יש, זה כאילו חלק מה, יש לזה עוד מילה ברור. זאת אומרת, מכאן באה הנקודה הזאת שאלה שאפילו אצל הגויים שמזכירים שם שמיים, אז מכאן כנראה זה בא. הוא בא ללמד אותנו להזכיר שם שמיים וכל דבר ודבר לזכור. לכן אנחנו אומרים, היהודי אומר ברוך השם, תודה לכל, אם ירצה השם. חשוב מאוד להזכיר שמו של הקדוש ברוך הוא כל הזמן, לחיות עם אמונה עם הקדוש ברוך הוא. לכן כשהוא תיקן נגיד שלום עם שמו של הקדוש ברוך הוא, לשאול אחד בשלום השני, כדי שיהיה שם שמיים בפי הבריאות.
ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצר, למי הנערה הזאת? בועז אומר למי שאחראי על השדה, הניצב על הקוצר, מי שהיה שומר אחראי, מנהל עבודה, הוא שואל אותה למי הנערה הזאת. ופה יש שאלה גדולה, מה פתאום הוא שואל? רש"י אומר, וכי דרכו של בועז לשאול בנשים, אלא ראה בה דברי צניעות וחוכמה, ראה שהיא יודעת ללקט. בדרך כלל אדם שהוא כבר עני, אז יש סכנה שהוא מאבד את הכבוד העצמי שלו, ואז לא אכפת לו לעשות דברים שלא צריך לעשות אותם. הוא לא נזהר בגמון של השני, לא נזהר בצניעות של עצמו, והנה היא כאן שומרת על הכבוד שלה מאוד. שתי שיבולים שזה מגיע לעני בקטע, שלושה אינה לוקטת. הייתה מלקטת עומדות מעומד, שפרות מיושב, כדי שלא לא התכופפה רק. היא הייתה גם נוהגת בצניעות מיוחדת. לכן זה דבר אחד. דבר שני אפשר לומר, היא הייתה לבושה כמו גויה. הבגדים שלה היו בגדים של גויה. אז לכן הוא שואל, מה עושה כאן גויה? זה הפשט הפשוט בעיניי. בעיניי הפשט הפשוט הוא שואל, למה, מה עשה כאן גויה? זה בועז שואל. אה? זה שאל בועז. בועז שואל את המנהל עבודה, מה היא עושה פה בשדה? אז חז"ל אומרים, בגלל שהוא ראה בה דברים גדולים, אבל זה כבר צריך לשים לב. ומה פתאום בועז שם לב? אני חושב שאולי זה התחיל בגלל שהוא ראה אותה לבושה בגדי גוי. הוא שואל, מה עושה כאן גויה? אז הוא שם לב שפתאום זה לא סתם גויה, אלא גויה שהיא צדיקה. אז לכן זה הפתיע אותו עוד יותר. אני חושב שצריך לצרף את שני הפירושים. הפירוש שלי הוא שהיא ראה אותה לבושה כמו גויה, אז הוא שואל מה עושה כאן גויה, אבל הוא לא סתם שאל, כי הוא ראה שפתאום הגויה הזאת היא לא סתם גויה, זה צדיקה גדולה. נוהגת בצורה מיוחדת שלא כל הנשים נהגו כמותה, אלא היא הייתה מיוחדת. לכן זה הפתיע אותו מאוד. אז הוא אומר ככה, ויום, אז מה הוא עונה לו? ויען הנער הניצב על הקוצרים, ויום הנערה מוביה ישב עם נעמי משדה מואב. קודם כל הוא אומר, מה זה מעניין אותך? או שאתה שואל, אם מה עושה כאן גויה, היא לא סתם גויה, היא גויה שבאה עם נעמי משדה מואב, מגיע לרשת הרשות, שבאה עם נעמי, לא סתם גויה כאן. עוד, ואם אתה חושב, היה הרי מה שהיא לא הלכה הביתה, היא אספה ואספה ואספה כל הזמן, היא הייתה מאוד פרקטית, היא הייתה כל הזמן בשדה, אז היה הרי מה יחסית גדולה על ידה, אז הוא פחד, אולי הוא כועס עליו שהיא לא שומר, שאולי היא גונבת, אז הוא אומר, על הקטנה באספתי ואומרים לך בעצם, אתה עבור ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה, זה שבתה הבית מעט. אז הוא בא להגיד, להסביר איפה יש לה את הערימה הגדולה הזאת. הוא לא ידע מה מפריע לבועז. אם בועז שואל, סימן שמשהו, אם הבוס שואל משהו את האחראי, אז האחראי צריך להצטדק, הוא מרגיש לא טוב. כי חושדים בו שהוא לא שמע טוב, שהוא לא שמע טוב. ידוע שמצווה להשאיר לקט בשדה. כן. וגם גויים ויהודים עניים יכולים לקחת לקט. גויים זה רק אם יש דרכי שלום, ככה זה לא שייך לגולה. אז למה הוא התפלא שהגיע לשדה לקחת לקט? בארץ ישראל לא היו גויים. לא היו גויים בארץ ישראל. אז פתאום באה גויה, זה מפתיע אותו הדברים האלה. צריך, לא, אולי רוצה לדעת אם יש כאן דרכי שלום להשאיר אותה או לא. אם סתם גוי בא, מגרשים אותו. אם הוא לא שייך בכלל שיהיה איזה דרך ארץ ונימוס בשבילו. אתה שואל בצדק, הרי אני לא יודע אם דרכי שלום זה היה בזמנם גם כן, אולי זו תקנה יותר מאוחרת, שפני דרכי שלום לא מוחים בידם. כן, עכשיו, היא אמרה ותאמר בליבה, לא דיברה עם אף אחד, כך אומר רש"י, ותאמר בליבה. או שאפשר להגיד ותאמר בפה, היא ביקשה רשות.
לכן אני לא יודע אם אני חייב להגיד שזה הפשט היחידי מה שרשי אומר. רשי אומר ותומר בדיבר, איך הוא יודע מה שהיא חושבת? בתוך ההתנהגות שלה, אז הוא ידע שהיא חושבת כך. אבל אני חושב שאפשר להגיד ותומר, היא אמרה לי, אני הבוס כאן של האחראי על השטח, אז אני קיבלתי ממנה בקשה, ותומר, על הקטנה ועשבתי במורים אחר קוצים, ובאמת, ותבוא ותמוד מאז הבוקר ועדתה, ושיבת הבית מעט, לכן יש לה הרימה, יחסית הרימה של תבועה גדולה, לא שהיא גנבה, אלא היא אספה הרבה לקט. אבל כאן היא נפגעה קצת, ויום עבור הזדות. וכעת הוא פונה אליה, מה פתאום פונה אליה? כי היא שמעה את השיחה ביניהם, וכשהיא שמעה את השיחה ביניהם, השיחה הזאת הייתה פוגעת. קורא לה נערה מוריה, ויום עבור הזדות, לא שמעת ביתי, אז הוא אומר לה ביתי, לשון, שהוא אדם מבוגר, אדם זקן, ולאישה צעירה אפשר להשתמש במילה ביתי. כדי לפייס אותה, הלא שמעת ביתי, אל תלכי לקרות בשדה אחר וגם לא תעבור מזה, לקרות תלוקים נערותיי. אל תלכי, תשארי פה, אני רוצה שתשארי פה כי כאן יכבדו אותך, וגם לא תעבור מזה. תלקטי פה וגם אל תלכי, בכלל אל תלכי מכאן. זה אני לא כל כך הבנתי מה זה תעבורי. כבר ברגע שכבר אומר לה תלקטי, אז הוא אומר לה שני דברים, אומר, אל תלקטי בשדה אחר, וגם לא, אני רוצה שתשארי פה, זאת אומרת, שני דברים הוא אומר לה, וזה לא הבנתי כל כך טוב. ברגע שאומר לה לא לקטות בשדה אחר, אז כבר כאילו, אבל אומר יותר מזה, לא רק שלא תלקטי בשדה אחר, אלא גם לא תלכי מכאן. אל תעבור מזה, אני רוצה לראות אם מישהו עומד על זה. אל תלכי מכאן, זאת אומרת, טוב, לא רואה איך מישהו כאן מסביר את השאלה הזאת, מה רוצה ממנה, מה שלא תעבור. תעבור מזה. וכה תדבקי לנערותיי, אדרבה, תהי חברה, יש לי כאן פועלות, מה היה כנראה בשדה, נשים היו קושרות את התבורה, ואחר כך הגברים היו חותכים. עבודה, לחתוך את התבורה, לקצור את התבורה זה עבודה קשה, זה עושים את הגברים. אתה רוצה לקשור? קושרים, ואחר כך הם באים הגברים והיו חותכים. זה הקוצרים. קוצרים זה גברים, ונשים כנראה היו קושרות. כי אחרת מה, איפה יש כאן נערותיי? איפה יש כאן בנות? התרגום מתרגם פה, מה שאני שאלתי, תעבורי מזה, התרגום מתרגם פה דבר מעניין. אני רואה כאן בתרגום דבר חדש. מה הוא אומר כאן? הוא אומר, אל תעברי מכאן ללכת לאומה אחרת. הוא בא להגיד לה, אל תעבור מזה הכוונה, תישארי כאן, תהיי יהודייה. זה מעניין כאן מה שאומר כאן, תהיי יהודייה. אל תעבורי מזה. אתה גם עושה פה מעניין שהפריע לי קצת, מה התוספת? הוא גם אמר לה ללקט כאן. הוא אומר, אל תבוא מזה הכוונה, תישארי פה ותהי חלק מאיתנו ולא תחשבי לחזור להיות אמרה שהיית ממנו בת. תדבקי נערותיי. עיניי בשדה אשר יקצורנו את תלכי, תסתכלי על מה שהם קוצרים והלכת אחריהם. את יכולה ללכת אחריהם, ישר אחריהם, כנראה אחריהם ישר, ולא לפחד. כי בדרך כלל, מי שיודע, שהפועלים הם אנשים פשוטים בדרך כלל, הם אוהבים להשתעסק עם בנות. מי שעבד עם בנות ביחד יודע שבחורים אוהבים לעשות צחוק מבנות.
ללוג להם, לצחוק מהם, וככה זה לעשות רושם עליהם, ככה תראו של עולם. אז הוא אומר, לא ציבית את הנערים בביתי נגח, את יכולה ללכת אחריהם, לא לפחד. וצמית והלכת לכלים השנית מאשר ישבו הנערים. הוא אומר, אם תהי צמאה, אני מרשה לך ללכת לשתות מהמים שם, שהפועלים, זה מים של הפועלים, אבל את מקבלת רשות לשתות מהמים האלה. כאן היא מקבלת כבוד, מישהו חשוב כמו בועז, גדול הדור, מתייחס אליה, אז היא מאוד מתרגשת. ותיפול על פניה ותשלח בארצה, ותאמר לה, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נוכריה? אני בסך הכל אישה זרה, נוכריה, גיורת, שהיא למעשה נוכריה. התרגום מוסיף עוד יותר, מעם נוכרי שמבנות מואב, שאסור להם להתחתן בכלל עם עם ישראל, יש ביצוע להרחיק אותם. מה קרה שאתה נותן לי כזה כבוד? מצאתי חן בעיניך להכירני. נוכי נוכי, להכירני נכנס פה בתוך הלב שלה איזו הרגשה, אולי יהיה בעלה. להכירני, חז"ל אומרים פה להכירני, כוונה זה להיות מכיר שלי, שותף שלי. היא חושבת, להכירני, זה אומר המדרש רבה, מלמד שנתנבא שהוא עתיד להכירה כדרך כל הארץ שלו. היא הרגישה פתאום איזושהי הרגשה של חמימות, שהוא נותן לה הרגשה טובה, מה שבעל נותן לאישה, לאשתו. אז היא שאלה, רבה, אנוכי נוכי, אסור להתחתן איתי. אז אני לא יודע מה הפירוש, אתה רוצה להתחיל שידוך איתי? הרי אני נוכריה. ויען בועז ויאמר לה, אוגד אוגד לי כל אשר עשיתי את רמותך, אחרי מות אשר ותזיעי אבי בימי עברו לאתר ותזכי, למה שלא ידע כבר שלשום. אומר, אני מכבד אותך מאוד, למה? א', הוא אומר, כאן התרגום אומר דבר מעניין, שהוא הסביר לה שכיוון שהיא נקבה, אז הגזירה הייתה רק על הבנים. מה שהיא חושבת שהיא לא שייכת לעם ישראל בגלל שאסור להתחתן איתי עם ההמוני והמואבי. אז הוא אומר לה, לא, את שייכת לעם ישראל, כן. שהשם גזר רק על הגזרים ולא על הנקבות. וגם אני רואה שבגלל ההתנהגות הנפלאה שלך, יצאו ממך מלאכים ונביאים. בגלל מה שהיית, אישת חסד שעשית עם חמותך, שפרנסת אותך, את חמותה אחרי שמת בעלך. בדרך כלל, אתם יודעים שאצל הגויים, חמות וקלה, יש הרבה סיפורים לא יפים על החמות והקלה. מה זה חמות? אמא של הבעל. אמא של הבעל? של הבעל. ובין אמא של הבעל ובין... בין האישה של הבעל והאמא של הבעל, אצל הגויים לא תמיד הם חברות טובות. כאילו זה קלה ואם... קלה וחמותה. ואמא של הבעל. של הבעל, בדרך כלל, יש הרבה בדיחות על זה אצל הגויים. וגם הפוך. בין אמא של קלה ובין החתן. כן, אצל הגויים יש הרבה סיפורים. אז לכן אומר כאן, עשית טובה, עשית חמותך, פיונסת אותה אחרי מות בעלך. ועזבת את העבודה הזרה שלך, את המשפחה שלך, את המולדת שלה, ובאת להתגייר ולשבת בתוך עם שאת לא הכרת אותו מכל שלשום. ישלם השם פועלך, ותהי משכורתך שלמה מן השם אלוקי ישראל אשר באת לעשות ארץ מכר. בגלל שגר שבא, חז"ל נתנו לזה משל יפה. מה זה המשל היפה? זה משל ככה. אדם שהיה לו צאן, רואה פסטור, יש לו צאן, והוא מנהל את הצאן. פתאום בא צבי עליהן, נכנס לתוך העדר, ויושב יחד עם הכבשים. אז הוא נתן לו יחס מיוחד. שואלים מה פתאום?
אומר, הכבשים הם שלי מקודם, והם תחת השלטון שלי, זה היה טבעי. אבל הוא בא מרצונו להיות תחתיי, אז אני צריך לתת לו יותר. זה מה שכתוב אומר כאן. אשר באת לחסוך, כתוב, אשר באת לחסוך תחת כנפיו. וחז"ל גם אומרים, זכותך שלמה, הוא כאן רמז לה שיהיה לה את שלמה. בזמן שלמה המלך היה המקסימום של עם ישראל. ישלם לך טוב בעולם הזה ועל מעשייך הטובים יהיה שכרך שלם. אף על פי שישלם לך פה בעולם הזה זה יהיה פירות. כמו שמשנה אומרת, יש דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לעולם הבא. למה? בגלל שבאת להתגייר ולחסות תחת השכינה. ובזכות הזאת תנצלי מהגיהנום להיות חלקך עם שרה, רבקה, רחל ולאה, כך הוא אומר. ותאמר אמצא חן בעיניך אדוני כי נחמתנו כי דיברת על הלבש ובעודו זוהי כאחד שפרותיך. אני אפילו כשפרה לא יכולה למרגישה שאני ראויה להיות. אני מודה לך, אתה גם מתרגם כאן שהיא מודה לו על כך שהוא מנחם אותה בעניינים לא סתם שנותן לה כבוד והרגשה טובה, אלא שמסביר לה מה זה עולם הבא. כאן בועז מכבד אותה, אומר לה מילים חמות והיא מתרגשת מאוד ומודה לו על כך. ותאמר אמצא חן בעיניך אדוני כי נחמתני כי דיברת על השפעתך ולא יהיה כאחד אשר בשפטיך. אז אמר לה, המדרש אומר שיש תוספת, פה כתוב רק התמצית. התמצית, אבל הוא אמר לה יותר, אמר לה חס ושלום, היא אמרה שפחותיך. אמר לה, אין את מן האמהות אלא מן האמהות. שפחה בעברית, ושפחה זה שפחה כנענית. היא אמרה, אני לא יכול, אני שפחה. אמר לה, את לא מן האמהות, אצל היהודים אין שפחה, אישה יהודייה לא יכולה להיות שפחה. אם היא בגיל 12 כבר משתחררת, אלא יש לה שם אמה עברייה, אמה, מלשון אמא, היא מטפלת רק בילדים. אז הוא אומר, לא מן האמהות מהשפחות, אלא מן האמהות. וזה משחק מילים, כנראה בועז שיחק עם המילים האלה, אמרת לא אמה, אלא אמה. תהי עם האמהות של עם ישראל. וזה מה שאתה לא מתרגם, אמרתי, כמו אחד המין האמהות, שרה רבקה. טוב, אז כאן, זה נשאיר פה למחר בעזרת השם.